תודה רבה לכם, אדוני הקצין. אמנון, עכשיו העניין שאתה הבאת לנו. עמותות שפועלות למען החברה זוכות להטבות מסוגים שונים. אקים, ילדים אוטיסטים, לא חסר. ואמנון אברמוביץ' מגלה שיש עוד עמותה שמקבלת הטבות כאלו, עמותה מאוד שנויה במחלוקת. הנה. הבית המתוקתק שאתם רואים בסגנון אקלקטי, נוסח סביון הרצלי הפיתוח, הוא בית לא חוקי במאחז לא מאושר. ביתו של סגי קייזלר, יור ועד מתיישבי השומרון במאחז כיתה. לפני כשבועיים הוא נהרס, כדין, בדין ובצדק. עכשיו מאיימת שדולת המתנחלים לפגוע בשר הביטחון בוגי יעלון בליכוד. לשיקום הבית נרתמה עמותה בשם חוננו. עמותה פועלת כתובת עבריינים על רקע לאומני. מחתרת בת עין, עמי פופר, יהושע אליצור, אשר הרג פלסטיני, הורשע ונמלט מהארץ, כאלה דברים. סעיף 46א לפקודת מס הכנסה מעניק הטבות והחזרי מס לעמותות הפועלות למען החברה והקהילה, מילדים חולי סרטן עד בתי תמחוי. לרשימה זו הסתננה גם עמותת חוננו. ועדה בראשות השופטת בדימוס, שרה פריש, בוחנת בימים אלה אמות מידה להכרה בעמותות. יריב אופנהיימר משלום עכשיו הופיע בפניה והביא רשימת עמותות פוליטיות קיצוניות שהשתחלו פנימה. הוועדה אמורה צריכה לקבוע שהמדינה תהיטיב אך ורק עם עמותות המיטיבות עם החברה. שהמדינה לא תסייע לעמותות פוליטיות, בטח לא לכאלה הפועלות נגד המדינה וחוקיה.